מה קורה חברים? התגעגעתם אליי? אני חוזר אליכם אחרי שבועיים שבהם קרה לי אירוע ענק מהדברים הגדולים ביותר שקרו לי בחיים. מי שרוצה לדעת עוד קצת פרטים על זה, יכול להיכנס לאינסטגרם, יש בתיאור של הסרטון קישור, ואני חושף שם איזשהו משהו די גדול מהעולם האישי שלי. אבל הסרטון הזה הוא לא על העולם האישי שלי, הוא על טלפון שאתם ביקשתם ממני. כל כך הרבה זמן, ובצדק שאני אסקר, ואני אסקר אותו באיחור מטורף בגלל הדברים האישיים שקרו לי, וגם בגלל שבסופו של דבר אני רציתי באמת לתת לכם דעה מבוססת עליו. אז אחרי יותר מחודש שבו אני משתמש ב... בה... שיומי 13 פרו, ספינת הדגל של שיומי, או יותר נכון, כמעט ספינת הדגל של שיומי, כי יש את האולטרה, אנחנו נדבר על זה עוד מעט בכל מה שקשור לשנת 2023, לפחות תחילת שנת 2023. הטלפון הזה למעשה הושק בעולם בדצמבר 2022, אבל הוא בסופו של דבר נותן את מה שיש לשיומי להציע ב... ספינת הדגל שלהם המעודכנת, אפשר לומר, עם המעבד המעודכן של סנאפ דרגון. אנחנו נדבר על כל המפרט עוד שנייה, אבל הפיצ'ר המרכזי פה, חברים. הפיצ'ר המרכזי פה... הוא זה. אתם יכולים לראות כבר על הטלפון עצמו את הכיתוב לייקה, ומי שמגיע מעולם הצילום יודע מה זה אומר. אני אישית השקעתי מעל ל-20 אלף שקל בעדשות ואופטיקה מהעולם של לייקה, מוצרים של לייקה, וזה מגיע לטלפון שבסופו של דבר, יחד עם חיישן מאוד גדול של סוני, יצר איזושהי מפלצת צילום שאנחנו נדבר עליה, שהיא... בלתי רגילה, אתם תכף תראו את התוצאות. שורה תחתונה אבל, זה הטלפון עצמו, בואו רגע נגיד כמה מילים עליו לפני שאנחנו ככה קודחים על המצלמות. אז אתם כבר יכולים לראות איך המסך נראה, אנחנו מקבלים פה בסוף מסך 6.73 אינץ', מאוד דומה למה שהיה לנו בעצם ב-12 פרו, רק שאנחנו מקבלים גרסה מעודכנת לנגנון ה-LTPO בפנים, זה אומר שהוא יודע לעבוד ברפרש רייט נמוך, ה-LTPO פה הוא בגרסה 3, מי שלא יודע מה זה אומר, זה אומר בסך הכל שאנחנו מקבלים יכולת למעשה לתת למסך האפשרות להוריד את קצב הרענון ולהעלות את קצב הרענון בצורה טובה יותר ממה שהיה ב-12 בגלל העדכון גרסה הזאת, וזה למעשה משפיע על הסוללה שתכף נדבר עליה שסוף סוף שיום ייפתרו את אחת הבעיות הגדולות שלהם עם ספינות דגל, במיוחד עם ה-12 פרו, כי הסוללה פה, וואו. היא, היא באמת, באמת, אני יכול להגיד, טובה, <laughs> משהו שלא יכולתי להגיד על הדגם הקודם לצערי, אחרי אה, יותר משנה איתו. אז כן, אז הסוללה ממש עברה שדרוג, נדבר על זה ממש עוד שנייה. והמעבד פה, חברים, גם שהוא דרג סנפטרנגון 8, ג'ן 2, הוא מעבד הדגל שיש לנו פה בטלפון, והוא מצוין. אנחנו נדבר על התוצאות שמול הגלקסי S23 אולטרה, מי מהם יותר חזק, גם את זה אני הולך להגיד לכם יחד עם הטבלה המפורסמת שלנו. ועוד משהו. משהו חדש שככה אני מוסיף לסקירות שלי, כמו שאתם יכולים לראות, זה איזשהו דף נפרד כזה שאני ישבתי עליו כל היום, אתם רוצים לשים לייק בתגובות אם אתם אוהבים אותם, בתגובות, בסרטון, אתם רואים כמה זמן לא עשיתי לכם סרטון? יש לנו כמובן גם, גם את הטבלה המפורסמת שלנו, ושימו לב מי נכנס פה למקום הראשון בכל מה שקשור לציונים, עם מבחן אנטוטו מצוין, של מיליון 281 ציון. חבר'ה, השיומי 13 פרו הוא המנצח שלנו והוא הטלפון הכי חזק שב� עד היום עם הציון המטורף הזה. אז זה ככה אפשר לומר בתור כניסה לנתונים, נותן לנו ככה את הספתח. מבחינת ציונים, אפשר לראות פה ציונים לליבה בודדת וריבוי ליבות, 5131 בריבוי ליבות, זה היסטרי, 1399, זה לא טוב כמו ה-S23 אולטרה של סמסונג, אבל עדיין זה ציון נהדר, וייתן לכם מקסימום ביצועים בכל דבר שתריצו בטלפון הזה. מבחינת ביצועים, גרפים 14,067 וקצב פריימים של 84-2 במבחן 3 d מרק, שזה אחלה, ובסופו של דבר זה ייתן לכם שוב את האפשרות לשחק בהכל ברמה הכי גבוהה עם טלפון. חוץ מזה, יש את הגרסה ב-512 גיגה בייט UFS 3, סוג האחסון פה, שזה אומר גם אחסון מהיר, קצב העברת קבצים מאוד גבוה. וזה חדש לגרסת הפרו, שלפני זה הייתה אה, למעשה מגיעה ל-256 במקסימום שלה, והיא סוף סוף מגיעה גם ל-512, עם זיכרון 12 גיגה רם, שזה מעולה. עוד קצת נתונים, אני רוצה לדבר קצת על הסוללה האמת, זו הזדמנות טובה לספר לכם על הסוללה פה. סוללה פה מתקרבת ל-5000 מיליאמפר שעה, שזה משהו שאני כל כך רציתי ששיומי יכניסו לטלפון, וזה אומר שמקבלים הרבה יותר מבחינת זמן סוללה פה. יחד עם ה-LTPO 3, גם המסך עובד יותר טוב, וזה טלפון שכנראה לא לא תצטרכו להתאים באמצע היום אלא אם כן עושים שימוש מסיבי כמוני, בעצם הטלפון כל היום בשימוש, אבל זה שדרוג משמעותי שבאמת הרבה מאוד אנשים דרשו משיומי כולל אני. ואגב, מבחינת מבחנים, עדיין יש פה יכולת התנה מהירה מהמהירות כמובן בשוק, 120 וואט, 19 דקות לטעינה מלאה. אתם לא מבינים כמה זה מדהים, אני משתמש בזה כבר הרבה מאוד זמן עם הטלפונים של שיומי, מאז ה-11 אני משתמש בזה, אז ב-11, ב-12 היה לי את זה, ועכשיו גם ב-13, והמילטון גם דואגים לזה שהטלפון הזה יהיה בארץ. יש עניינים עם לייק, כי שהוא מגיע בערך כולם קונים אותו, אז חכו שיהיה עם לייק, ואז תקנו, כרגע אין, יכול להיות שבזמן שהסרטון הזה יעלה כבר יהיה, מי יודע. מבחינת התחמימות אני אתן לכם קצת אה, משהו מעניין שגיליתי פה. טלפון לא כזה מתחמם, למרות שהוא מגיע עם הסנאפ דרגון 8G2 37-7 מעלות בשיא במבחן ההתחממות שעשיתי לו יחד עם אנטוטו, עלייה של 3.8 מעלות ממש לא נורא, יש לנו גם חסינות IP68 אז אפשר להיכנס איתו למים, אני לא ממליץ, יותר משמש לדעתי הדבר הזה, אנשים שהטלפון נופל להם למים והם צריכים להוציא אותו אז הוא יסרוד את זה, ועכשיו אני אדבר על החיסרון הגדול לפני שאני שיבוא למערך המצלמות חברים, כי אנחנו מגיעים לעידן. שבו הטלפונים שלכם הופכים למשקולת. <laughs> משקולת, חבר'ה. רבע קילו עם מה שאתם מקבלים פה, עם המגן מסך הזה, וזה אומר שאם אתם כמוני יושבים ככה כל היום על הספה, רואים נטפליקס זה כאלו, יש סיכוי יותר גדול שזה ייפול לכם על הפרצוף. אז או שתלכו לחדר כושר, משהו שאני מסרב לעשות כבר עשר שנים, או שתספרו לי שמצאתם איזשהו גאדג'ט אחר שמצליח להפוך אתכם לשריונרים כאלו. תכתבו לי מה עשיתם, כי אני גם לא רוצה ללכת לחדר כושר ושתינו נוכל להחזיק את הטלפונים ברבע קילו הזה מעל הראש. אבל זה חיסרון משמעותי, אני היחיד שמדבר על זה לדעתי מבין המסקרים שאני מכיר, אבל המשקל הוא פקטור עבורי, כי אני אדם חלש, והטלפונים האלו נהיים כבדים, וזה בעיה. אז בואו נדבר רגע על מערך המצלמות פה, יש פה מערך מצלמות, פנטסטי. אבל מה שיותר פנטסטי זה המצלמה הראשית שאתם רואים פה. 50 מגה פיקסל F1.9, אבל שימו לב לגודל של החיישן. 1 אינץ', חברים, זה חיישן סוני ענק לטלפונים ניידים, פייזי טקט אוטו-פוקוס ו-OIS, זה אומר מנגנון יציבות אופטי. תכלס, איך זה נראה? נראה את זה עוד שנייה, יחד עם אולטרה רחבה, גם 50 מגה פיקסל, טלפוטו זום, 3.2 זום, 50 מגה פיקסל, שימו לב, שתי המצלמות האלה, אנחנו נדבר עליהן עוד מעט, וסלפי 32 מגה פיקסל, שאפילו לא טרחתי לכתוב את הגודל חיישן פה, כי הוא אה, כמו תמיד, פח אשפה לצערי, כמו עם הרבה מאוד טלפונים. אז אני הולך לעבור ככה בין התמונות שצילמתי בתקופה האחרונה, וכמו שאמרתי, היו הרבה כאלו, שימו לב, שלוש תמונות, אפשר כבר לראות, מצלמה אולטרה תראו את ההבדל פה בין האולטרה-ווייד למצלמה הראשית, חבר'ה, זה החיישן הענק, זה רמה של תמונה שאני עד היום השגתי עם מצלמות מקצועיות מבחינת כמה אפשר לצלם בתנאי תאורה ירודים, כי המציאות נראית ככה, אוקיי? ובסופו של דבר אנחנו לא מקבלים כל כך הרבה רעש פה, יש רעש, כן? יש פה רעש, אבל לא... ברמה שאני יכול להגיד שהתמונה לא ניתן להשתמש בה, זו תמונה שבהחלט הייתי משתמש בה באירועי אה, יום העצמאות. אפשר לראות גם כשנכנסים פנימה, מצלמת הזום לא נותנת לנו את מה שראינו עם המצלמה הראשית, וזה בגלל ששוב החיישן פה, ואנחנו מקבלים יותר רעש, ובסופו של דבר התמונה מרוחה יותר. חוזרים למצלמה הראשית כי היא מה שמעניינת פה. תראו איזה יופי תמונה של החבר'ה שמכרו לי את הפריקסה הכי יקר שאכלתי בחיים שלי, אני חושב שהוצאתי פה איזה 120 שקל על פריקסה, ותראו uh, איזה יופי, הבחור הזה פה בפוקוס, טשטוש של הרקע, הכל מאוד חד, הצבעים יפייפיים והבהירות טובה, עוד תמונה ככה, זום אין על הנייר שם, תמונה של האוכל, תראו את הטשטוש שמקבלים כמעט בכל מצב, וחדות. שהם מקבלים על מה שבפוקוס. אנחנו גם נסתכל תכף על הפריקסי היקר הזה, עוד קצת תמונות, ובסופו של דבר זה F1 9, זה אומר שמה שבפוקוס הוא בפוקוס. ומה שלא בפוקוס חבר'ה, הוא מטושטש, במיוחד בתנועה בלילה. תמונה של החבר שלי נדב פה, תראו איזה יופי הוא מכין לנו המבורגרים שם, ותראו את הצבעים, לייקה עשתה פה עבודה מדהימה עם אפליקציית צילום, שבסופו של דבר נותן לכם לבחור בין אופי הצבע או גוון הצבע שתשתמשו בו, וזה מצב וייברנט, מצב שבו אנחנו מקבלים טיפה יותר פאנץ' לצבעים, וזה פשוט נראה מדהים. זה הפריקסט, תראו את הקשטוש של הרקע, תראו כמה יקר לכל הרוחות החרס. סליחה על הביטוי, אבל זה היה טעים, זה היה טעים ושווה, שווה את הכסף, מה אני אגיד לכם. בואו נסתכל קצת על זיקוקים, תראו מה קורה פה, גם בתנאי תאורה ירודים עדיין מקבלים פה דיוק חדות, ואני קצת הבהרתי יותר מדי את התמונה, אז השמיים למעשה, כמו שאתם יכולים לראות יחד עם כל העשן ברקע, קצת יצאו לבנים מדי לדעתי. אני עובר לסלפי ואני לא הולך להתמקד עליו יותר מדי, כי אני לא אוהב פה את המסקמת סלפי, כמו עם הרבה מהטלפונים לצערי של שיומי. אין לנו יותר מדי טשטוש רקע, אין לנו בכלל טשטוש רקע, ובתנאי תאורה ירודים מקבלים רעש, אפשר לראות כמה רעש פה, שזה בסופו של דבר נובע מזה שיש לנו חיישן יחסית קטן בטלפון הזה, ולצערי זה המצב. עוד קצת תמונות שממחישות ההבדל בין האולטרא-וויד בתנאי תאורה ירודים למצלמה הראשית, למצלמת זום. זה האולטרא-וויד, זה המצלמה הראשית, תראו. איזה חד זה, תראו איזה יופי, חבר'ה, זה בזום, כן? זה שנכנס בזום דיגיטלי ובלי זום, תראו איזה יופי של תמונה בתנאי תאורה ירודים. עוד כמה תמונות פה של להקת אתניקס, ומצב צילום שאני מאוד אוהב בשיומי, באופן כללי במצלמה של שיומי שגם נמצא פה, מצב צילום פורטרט. אבל, שימו לב למשהו מעניין שקרה פה, הפוקוס היה על השלט ולא עליי, לקחתי את התמונה הזאת איזה חמש פעמים. לא ברור לי למה, אז בתנאי תאורה ירודים, איכשהו משהו משתבש שם יותר מדי, אז באור יום זה עבד מעולה, בתנאי תאורה ירודים, לא יודע למה זה לא עבד, זה קצת הפחיד אותי האמת, כי אני משתמש בפונקציה הזאת המון. אבל חוץ מזה, תראו עוד קצת תמונות, יש לנו פה תמונות של הזום באור יום, אתם יכולים לראות תמונה טובה, חדה, 50 מגה פיקסל, מקבלים פה הרבה מאוד נתונים, אבל עוד, אני רוצה להראות לכם את הפוקוס של הטלפון הזה, וזה זה. זו המצלמה הראשית, תראו איזה יופי של צבעים, איזה יופי של חדות פה לתמונה, גם כשנכנסים פנימה זה נראה מדהים חברים, גם באור יום כמובן. והאולטרה ווייד ששם הצבעים קצת קיבלו... עיוות, אפשר לומר, כי הם לא נראים ככה במציאות, אבל כן, יש גם את זה, יש גם את האולטרה-ווייט, והיה לי איזושהי הזדמנות פה לצלם עם המצלמת זום שלנו, שהיא נותנת לנו זום כפול שלוש שתיים ותראו איזה יופי, יכולתי לעשות גם זום דיגיטלי על זה, להגיע ל-10x זום ולדעת שמטיסים עליי, רחפן ריסוס, מה על הראש, איזה <laughs> כיף להיות אני. בואו נלך לעל האש, כמו תמיד, אני אוהב להראות לכם בסקירות שלי דברים שיגרמו לכם ללכת לאכול אחרי זה, ואתם יכולים לראות פה באמת איזה יופי של תוצאות מקבלים מהמצלמה הראשית פה, גודל חיישן האחדים שזה עושה עבודה טובה, מצלמת הזום גם עושה עבודה טובה פה עם הטשטוש, באו יום ועוד תמונה ככה של המצלמה הראשית, וכמה תמונות שבאמת אהבתי של המצלמה הראשית, אחת של התפוח הזה, והשנייה פה של העץ, תראו איזה יופי. פשוט איזה יופי, זה היסטרי חברים, זה יפהפה והבוקר נותן לנו את האפקט הזה של עם העיגולים, וואו, פשוט וואו, לא יאומן חבר'ה, פשוט תמונה שהייתי שם ברקע. ו וזה מדהים. תמונות קצת של הבעלי חיים אה, מסביבי ויש הרבה כאלו, אז אתם יכולים לראות את וונדי, איזה יפה היא ככה שהיא יושבת. עם המצב פורטרט שאמרתי לכם שאני מאוד אוהב, שבו הטלפון לוקח ככה מכל המצלמות תמונות, ובסופו של דבר מאחד את זה, מטשטש את הרקע, אה, וזה מה שהוא מוציא. ונעבור אה, קצת לסרטונים, יש כמה סרטונים שצילמתי, כמו הסרטון הזה, שאתם יכולים לראות של החבר'ה באפריקה -C. זה ב HD, יש גם ב-4K, אבל שורה התחתונה, גם וידאו שמצלמים פה נותן לכם תוצאות טובות, אפשר לצלם פה גם ב-8K, יש פה גם תמיכה בדולבי, dolby שזה הופך את, את הכל להרבה יותר טוב מבחינת ה איך שזה נראה. וכן, הסלפי עדיין לא נראה טוב בפול אג'די ואני עדיין מלכלך את השפם בזמן שאני אוכל. אז הנה וידאו ב-4K של ההופעה פה, כמו שאפשר לראות, וזה פשוט נראה מדהים, חבר'ה. זה פשוט נראה מדהים לצלם פה, היציבות מעולה, וידאו שבהחלט הייתי יכול להשתמש בו בהפקה ואף אחד לא היה מתלונן עליו. צילמתי קצת צילומים ב-8K שהם לא מעניינים כל כך, אבל הם אותו דבר שראיתם, וככה עוד וידאו שמראה את המטס. מהמצלמה הראשית איזה יופי. אז כן, עוד וידאו בפריים רייט מהיר של 120 פריים שנייה, שמראה לכם ככה את העל האש, למי שככה אוהב לעשות slow motion, אז כמובן יש לנו גם את הדבר הזה פה. אז הראיתי לכם די הרבה בכל מה שקשור לטלפון הזה, הדבר האחרון שנשאר לי להראות לכם זה מה מקבלים איתו, כי שיומי עדיין נותנים לכם מעל ומעבר בכל מה שקשור לאנבוקסינג או חוויית אנבוקסינג, זה הקופסה עצמה, בתוך הקופסה אנחנו מקבלים את הכיסוי הזה שאפשר לראות, הכיסוי השקוף שאני מאוד אוה אני לכם למעשה עדיין להראות את הטלפון שהוא פשוט יפהפה, זה השיומי 13 פרו, מערך המצלמות שלנו, מצלמה ראשית נמצאת פה, ומצלמת הטלפוטו והאולטרה-ווייד נמצאות למעלה, מצלמת הסלפי נמצאת פה, אין פה יותר מדי דברים חדשניים, יש לנו כמובן את הספיקר שנשמעים מצוינים, ויש לנו פה את האפשרות להכניס שני כרטיסי סים, בלי כרטיס זיכרון, USB type C, דיברנו על מערכת העברת הקבצים פה ה-UFS 4 שהיא מאוד מאוד מהירה. וזהו, המסך עצמו, תראו איזה יפהפה, 6.73 אינץ'. מקבלים כמובן גם את המטען המהיר 120 ועד גניום צ'ארג'ר, ואת הכבל שהוא יאפשר לכם להטעין, אז תשמרו על שני החבר'ה האלו, כי הם ממש שווים, וזה לא מובן מאליו שהם נותנים אותם בחינם. אז אני מקווה שנהנתם מהזקירה הזאת, אם נהנתם מחצור כפתור הלייק. Like, אני חוזר, אני חוזר לעניינים, מה שזה לא יהיה שעברתי, שכמו שאמרתי, באינסטגרם תוכלו לראות בדיוק במה מדובר, אה, למעשה אה, עדיין ממשיך, אבל אני יכול לחזור אליכם ולחזור קצת לעבודה, וזהו, צפו לי בתגובות מה חשבתם על ספינת הדגל של שיומי, ואם אתם הייתם רוצים טלפון כזה, אני ברצינות שוקל לשדרג אליו, למרות שאני עם ה-12 פרו, יש כמה פיצ'רים מאוד גדולים פה ב-13, שהם מאוד מעניינים עבורי, כמו לדוגמה, המצלמה הראשית שדיברנו עליה, עם האופטיקה של לייקה, כמו לדוגמה, הסוללה, שהיא יותר טובה, ובאופן כללי, הטיפול בסוללה יחד עם ה-LTPO 3, וזה שני דברים לבד, יחד עם ה-512 גיגה בייט אחסון, שכבר אומרים לי, צביקה, בואנה, אם אתה עובר לדבר הזה, יש הרבה דברים כאלו שמתווספים והופכים לך את היום לטיפה יותר טוב מבחינת העבודה שלך, כי בסוף אני עובד עם הטלפון הזה, זה הטלפון הראשי שלי, ה-12 פרו. אז אולי הגיע הזמן לעבור ל-13 פרו, אני אראה אתכם בסרטונים הבאים, תודה רבה שצפיתם, ביי ביי.